הרבה פעמים אנחנו נראה שגם כן אנחנו דפוסים בהרבה מאוד בעיות שלנו, כי אנחנו מנסים להבין אותם. ומתוך הניסיון להבין אותם, אז אנחנו שומרים אותם כדי שאני אצליח להבין אותו. אבל אם אנחנו לא נתקע בשכל שלנו ונזרום עם הלב, אז יהיה לנו הרבה יותר קל בעבודה. אנחנו לא מנסים להבין מה קורה ואיך קורה, לא רק לנסות לעבוד עם הלב ומה זה לב להרגיש. הרבה מאיתנו, ואני מבטיח לכם, ממש לא יודעים איך להרגיש. אנחנו בעיקר פועלים רוב היום עם המחשבות שלנו, חושבים על הדברים, הרגשות נמצאות שם, אבל אנחנו לא ממש יודעים איך לתת מקום לרגש ופשוט להרגיש אותו בלי מחשבות, בלי שכל, בלי זה. וזה אחד הדברים, המתנות שאתם בעזרת השם תקבלו במשך הסדנה, זה ללמוד להתבודד. מה זה להתבודד? לבודד את שאר הדברים שיש בי, את כל המחשבות ואת האירועים ואת הזה, ופשוט לקחת רגש מסוים וללמוד לחוות אותו ממש כפי שהוא, אז ללמוד גם לשחרר אותו כדי להגיע באמת לניקיון.